אז ערב טוב לכולם, אנחנו במפגש מספר 30. רז, אתה זוכר, היה מפגש 5 שאתה העברת לנו? אז עברו 4 חודשים מאז, אנחנו במפגש 30, איזה כיף לנו. רז ומיכל היו מתחילת המיזם שלנו, של סטודנטים, שפתחנו את הפלטפורמה הזאת, שדרכה אנחנו מעבירים מפגשי העשרה. זה קודם כל פלטפורמה לסטודנטים, כמו שאמרתי, לבוגרים ולמרצים של הקריה האקדמית אונו, אבל לא רק, אנחנו בהתחלה התחלנו את זה רק בשבילנו, ואחר כך אמרנו את כל הטוב הזה אנחנו רוצים גם לשתף, לשמוע גם מבחוץ, לכן זה, כולם מוזמנים להשתתף וליהנות. אז אני חייבת להגיד שאני מאושרת היום כפליים, כי בעצם יש פה שני אנשים שאני מאוד אוהבת ומעריכה. מתחילת דרכי במיזם הזה הם תמכו בי, כי בדנ"א שלהם, כמו בדנ"א שלי ללמוד, וכל מי שמצטרף גם הוא כזה. אז הבמה שלכם, מה שקחו. מיכל, את במיוט, רק שחקתי. טוב שתפסנו את זה להתחלה, אז ערב טוב לכולם, תודה רבה טניה, ותודה לכל מי שהצטרף ובא אלינו ככה לאיזה שעה של להפליג לשיבושים ודיגיטל וכל מה שקשור בזה. אני חייבת להגיד שבהמשך למה שטניה אמרה, זה עונג גדול בשבילי להצטרף לכל פעילות שטניה עושה, ובוודאי למיטאפ הזה, שבאמת אנחנו מלווים אותו מראשיתו, וזה פשוט בייבי שקם ותופס איזושהי נוכחות ועשייה מדהימה, זה מרגש כל פעם מחדש לראות את המפגשים האלה, אז תודה, תודה טניה, באמת אין שני לך. אז על מה אנחנו הולכים ככה להעביר את השעה הקרובה? כמו שאתם יודעים, טסלה, אז טסלה זה מותג וטסלה עושה הרבה רעש, אבל מעבר לזה התכנסנו כאן היום ורז התגייס בקריאה ככה די זריזה מעכשיו לעכשיו, כשפניתי אליו ואמרתי בוא ננהל איזשהו שיח על העניין הזה של שיבוש וטסלה והזירה העסקית, ורז תמיד פרטנר נלהב לדברים האלה, ותודה רבה גם לך רז. אז מה הולך להיות לנו בשעה הקרובה? אנחנו בעצם בשני חלקים, בחלק הראשון של המפגש, נדבר קצת על התופעה הזאת שקורית, שנקראת טסלה, שכנראה ששווה לעצור ולהתבונן ולשאול כמה שאלות, כי היא תופעה בועטת בשטח והולכת כנראה להשפיע על הרבה יותר ממה שאנחנו חושבים. ובחלק השני אנחנו נעשה איזשהו שיח, רז ואני, ואתם מוזמנים להצטרף, שבואו ננסה ביחד לחקור את ההשלכות של התופעה הזאת, מה זה אומר עבורנו כעסקים, כארגונים. אז אני אשתף מצגת ברשותכם. דקה אחת. ואני רואה שכרגע אין לי שיתוף מצגת. עוד דקה. אתם לא רואים את המצגת, נכון? לא רואים. ננסה שוב, ואחרת אני אצטרך לשלוח אותה לטניה. לא, אני רואה שלא. אז אני אשלח את המצגת ברשותכם לטניה. אוקיי, טניה? בטח. כן, ניקח רבע דקה. למה, אין לך אפשר לנו? טניה, את הגדרת את מיכל כקו-הוסט? כן. כן. היא מגדרת כו-הוסט, אבל... את לא מצליחה ללחוץ על השאר סקרין, מיכל? לוחצת, אבל הוא לא נותן את האפשרות של... הנה, שלחתי, דקה. אבל אז תצטרכי שטניה תזיז לך את השקפים כל הזמן. נכון, זה לא... אני צריכה לעשות משהו. תנסי רגע לעמוד על הראשון, על הבחירה הראשונה של זום בשאר סקרין, שזה מסך ירוק יותר, ואז הוא נותן לכל המסכים שלך. אוקיי,
דקה. טוב שיש לנו את יפעת, באמת. רגע, אולי, לא, הוא עדיין לא נותן. אפרופו שיבושים, תמיד חייב להיות משהו. טוב, טניה, קיבלת את המצגת? בסדר, שנייה, אני בודקת. את יכולה בינתיים להמשיך... כן, בסדר גמור, אז במידה ויהיה לך תעלי לנו את המצגת, בבקשה. אז בחודש מרץ השנה בעצם, כשאנחנו היינו שקועים וככה ביציאה מהסגרים וצמצום ההגבלות, אז בשקט בשקט, בלי דרמה, קרה בעצם מהפך בזירה העסקית של ישראל, כשטסלה, יצרנית הרכבים החשמליים, שבבעלות אילון מאסק, התחילה לייבא בצורה מסחרית מלאה כלי רכב לישראל, ומשלוח ראשון של רכבי טסלה החשמליים הגיע לישראל. עכשיו, החברה מקבלת בעצם, מה זה אומר, התחילה לייבא ולשווק באופן ישיר. החברה היום מקבלת הזמנות באונליין, וכמו שאתם מזמינים חבילות באלי אקספרס ובאמזון, כך אפשר להיכנס היום לאתר של טסלה, לרכוש מכונית ולקבל אותה באופן ישיר. עכשיו, מה המהפך, מה הדרמה? קודם כל, זאת הפעם הראשונה שיצרן רכב בישראל מקבל רישיון לייבא ולשווק רכב באופן ישיר, לא על ידי יבואן רכב. עכשיו, הכניסה של טסלה לישראל מסמנת בעצם נקודת מפנה בשוק הישראלי, והיא צפויה לשבש, למעשה כבר משבשת, מגוון שלם של תעשיות, שירותים, עסקים באקוסיסטם העסקי, הרבה מעבר לשוק הרכבים שאליו היא שייכת, ואחד המסרים שלנו היום זה שקודם כל חשוב לראות את זה ולהבין מה המשמעות של הכניסה הזאת, וארגונים שיקדימו לזהות איך המהפך הזה קשור אליהם, יוכלו להיערך לשיבוש ואפילו למצוא בו את ההזדמנות לצמיחה, ואני מדברת לא רק על ארגונים שהם בסדר גודל של טסלה, אמזון ודומה, אלא כל עסק בעצם. עכשיו, מה שכנע אותי עוד יותר כאשר אחד ממכריי שרכש את המכונית של טסלה, ברגע שהוא סיפר ככה בהתרגשות שרכש את המכונית, אז הוא אמר, דרך אגב, אני רכשתי את המכונית בגלל המחשב. וזה נראה לי אמירה שלא רק שווה להתעכב עליה, אלא היא מייצגת מבחינתי את לב הסיפור הזה, שנקרא האפקט של טסלה. אז במפגש היום, רז ואני רוצים להתבונן לא כל כך על החברה עצמה טסלה, כמו על התופעה שטסלה מייצרת, שכשחברה אחת בעצם נוסקת, כמו מטאור, בזירה עסקית משבשת, שבה המתחרות שלה בכל סדר גודל, במיוחד ב-2020, עושות מאמצי הישרדות להישאר לצוף על המים, והנה איזשהו מטאור נוסק למעלה, ותוך 17 שנה בלבד מיום הקמתה, טסלה משבשת תעשייה בת יותר מ-100 שנה, ומאיימת לשבש את הזירה העסקית כולה. והדבר הזה מבחינתנו מעורר כמה שאלות. שאלה אחת שהיא מתבקשת מיידית, מה הסוד? מה המנוע שעומד מאחורי סגסוג פנומנלי כזה של חברה, בעידן דיגיטלי, ויש לזה גם שאלות נלוות, מי בעצם צריך להיות מוטרד מהנסיקה הזאת של טסלה, אם זה קשור אלינו, אם אני לא בשוק הרכב ואני צריכה להיות מוטרדת מזה, ובכלל איך חברות ועסקים יכולים להיערך לשיבוש הזה. אז קצת מידע וקצת רקע על טסלה, ויש לנו את המצגת, טניה, הגיעה אלייך? לא קיבלתי, את יכולה בוואטסאפ לשלוח לי? זה יהיה קצת בעייתי כרגע, אבל בסדר, אז נסתדר בלי המצגת. הכי טוב, נראה אותך ואתרז. מה צריך לראות את טסלה? נדבר עליהם. כן, כן, נדבר עליהם. אז למעשה, טסלה, קצת רקע, יצרנית רכבים חשמליים, נוסדה ב-2003, בהובלה של המייסד והמנכ"ל הנועז של אילון מאסק, ותוך 17 שנה היא הופכת לאחת החברות בעלות שווי השוק הגבוה ביותר בעולם. עכשיו, שווי השוק של טסלה זינק במהלך 2020, כשהיא לא רק הפכה לרווחית, אלא שווי השוק שלה זינק, ושוב אני מזכירה, שנה עתירת שיבושים, עתירת משברים לכל החברות, ושווי השוק שלה מזנק, והופך, בעצם חוצה את שווי השוק של יצרניות הרכב הוותיקות, המובילות בעולם, כאשר בתחילת 21,
היא חוצה את השווי של 700 מיליארד דולר, שזה לא רק הישג חסר תקדים לחברה שחוצה את כל המתחרות שלה, אלא היא בעצם השווי שלה מתחילת 21 הוא גבוה יותר מהשווי של כל 10 מובילות הרכבים בעולם גם יחד. עכשיו כל זה למרות שנתוני הייצור של טסלה הם לא כאלה מרשימים, זאת אומרת כחצי מיליון מכוניות טסלה מייצרת לשנה, שזה לא הרבה בשוק הזה, והיא משווקת, היא מוכרת היום פחות מ-1% ממחירות הרכב העולמיות, שהנתונים האלה כשלעצמם לא מסבירים את הנסיקה המטאורית שלה. עוד אפשר לספר על טסלה שבמהלך 2020 המניה שלה זינקה ביותר מ-650% באותה שנה, כשרק ליתר השוואה היא משאירה הרבה מאחור, אם צריך להשוות את מדד ה-S&P היוקרתי שעלה באותה שנה ב-14.5%. אז למעשה אנחנו מדברים על חברה שניצבת כיום בשורה אחת עם ענקיות טכנולוגיה כמו אפל, מייקרוסופט, אמזון, אלפאבט, פייסבוק, זאת החברה שאנחנו מדברים עליה. אז טסלה אם כך, אי אפשר להגיד שזה עוד רכב חדשני יוקרתי נכנס לארץ, אלא מדובר בתופעה מטאורית בזירה העסקית, מה שהופך את התופעה הזאת לחידה מרתקת לא רק לקהל של מכורי רכב יוקרתי, אלא בעצם לכל עסק, ומעורר את השאלה, מה עומד מאחורי הנסיקה הזאת של טסלה? האם מדובר כאן בטכנולוגיה שהיא מתקדמת וחדשנית, state of the art? האם מדובר כאן בחברה שהיא מומחית בשיבוש, שמביאה איזושהי חדשנות משבשת? אולי שני הדברים, אולי שילוב של הטכנולוגיה והחדשנות ביחד, ויכול להיות גם שמדובר באיזושהי תופעה אחרת שיושבת כאן, ורק נבנית על הטכנולוגיה ועל החדשנות. אז בוא ניתן רגע מבט קצת על הטכנולוגיה של טסלה, כי אין ספק שהיא חריגה. אז דבר מעניין, צוות מחקר טכנולוגי יפני שפרק את המכונית של טסלה והתעניין מה הסוד בפנים, הוא טוען שטסלה מקדימה את טויוטה ופולקסווגן מבחינה טכנולוגית ב6 שנים בערך. זאת אומרת שהיא רצה קדימה עם טכנולוגיות מאוד חדשניות ומובילות. עכשיו, אם ניתן מבט, טסלה כמובן שוק הרכב, אבל טסלה היא, למרות שהיא מובילה עולמית בשוק הרכב החשמלי, היא למעשה הרבה מעבר לזה. טסלה היא חברת הייטק, טסלה היא חברת טכנולוגיה, חברת הייטק של ממש. עד כדי כך שטסלה מפתחת היום את מרבית הטכנולוגיה שלה בעצמה. היא מייצרת את השבבים, היא מייצרת את המחשב הייחודי שלה, והיא לא כבולה בחוזים עם ספקי משנה כמעט בכל הרכיבים שלה, מה שמאפשר לה לרוץ מהר מאוד עם פיתוחים טכנולוגיים. המחשב המרכזי של טסלה, שבנוי על שבבים ייחודיים, שכמו שאנחנו אומרים, היא מפתחת, הוא מחשב שהיא בונה אותו בצורה יהודית, כדי לשרת את הצרכים של סוג המידע שהיא צריכה, חוויית המשתמש, התקשורת עם הלקוחות, בהמשך המכונית האוטונומית, זאת אומרת, יש כאן איזה חברת הייטק שמפתחת בעצמה את השבבים, את המחשב, בצורה ייעודית, מותאמת לה. זה בלי לדבר על המערכת שנקראת הטסלה אוטופיילוט, שהיא מערכת בטיחות שהיא לא לגמרי אוטונומית, היא חצי אוטונומית, היא כבר מותקנת היום, אבל המערכת הזאת מבוססת בינה מלאכותית ומשין לרנינג, והיא מאפשרת לרכב אמצעי זהירות כמו להעיט את הרכב בצורה אוטונומית. דרך אגב, לאחרונה הגיעו לחברה תלונות, ואנחנו שמענו את זה, על מקרים שהמערכת הזאת נכנסה לפעולה בכביש ראשי והעטה את הרכב בצורה אפילו מסוכנת, מבלי שהנהג זיהה איזשהו סיכון. אני רק רוצה להזכיר חברים שלפני מספר שנים, כשלטויוטה הייתה איזושהי בעיה של בלמים ועצירה, הדבר הזה עשה רעש עולמי וריסק את המניה של טויוטה. אני לא צופה שהדבר הזה ירסק את המניה של טסלה, זה לא קרה, לפחות מאז שזה נודע, והיו ריקולים גם בארץ וגם בסין, וזה גם מעלה שאלה, מה החסינות של החברה הזאת, שעולה איזשהו עניין באמת במערכת שהיא חצי אוטונומית, ואיך, מה זה החסינות הזאת שיש לטסלה לשיבושים?
אז זה גם דבר מעניין. אם נמשיך ונדבר על הפוטנציאל הטכנולוגי הבלתי רגיל של טסלה, אז כמובן שה-state of the art שלה זה ה-full self-drive, ה-FSD, המערכת האוטונומית שלה, שהיום היא עוד לא נכנסה לפעולה, היא עוד לא מאושרת בארץ, היא בחזקת שדרוג, אבל המערכת הזאת, כאשר היא תיכנס לפעולה, היא מהווה קפיצה ממש משמעותית ביכולת הנהיגה האוטונומית, כי המערכת הזאת, שטסלה מפתחת כמובן בעצמה, בנויה על רשתות נוירונים חכמות, מה שמאפשר לה לשדרג את זיהוי התמונה, זיהוי השטח, לרמות מתקדמות שחותכות בעצם בקלות את כל המתחרות שלה ברכבים האוטונומיים. עוד אפשר להגיד על הטכנולוגיה של, של טסלה, שאחד החוזקות שזה ככה הפורטה שלה, זה עדכוני תוכנה של הרכב מרחוק, ולמה הכוונה? תראו, מכוניות חשמליות היום כמעט כל יצרן רכב עולמי מוביל, נכנס לשוק של מכוניות חשמליות, מפתח מכוניות שיכולות לעבוד על יכולת חשמלית, אבל היכולת הזאת של להדכן תוכנה מרחוק ולשדרג את הרכב, ולעשות אפילו שדרוג של הדגם, ולשדרג לא רק את הפיצ'רס ואת חוויית המשתמש, אלא ממש על אותו רכב שקניתם, לשדרג את הרכב, זו אחת הגאוות הגדולות ואחת החוזקות הגדולות של טסלה, וזה נובע מאחר והיא מתייחסת למכונית שלה בעצם כמחשב, סטייל האייפון של אפל. זאת אומרת, יש לכם מוצר תוכנה ביד שנוסע על גלגלים, והוא יכול עכשיו לקבל שדרוגים ופיצ'רים בתשלום דרך אגב, וגם כצ'ופרים, וגם ככל אמצעי אחר שטסלה רוצה ליצור את הקשר עם הלקוחות שלה, וזה דבר שהוא בהחלט חוזקה שיש לאלון מאסק, ואת הקליפה הזאת של השלד שיכולה כל הזמן לקבל את העדכוני תוכנה. אז למעשה, אחד החדשנויות הרציניות זה שטסלה היום נסחרת ומוערכת גם על ידי לקוחות, גם על ידי קונים, גם על ידי משקיעים, למעשה כחברת טכנולוגיה, כחברת תוכנה, לא כחברת רכב. וזה חד משמעית חידוש הרבה מעבר ליצרניות הרכב החשמלי שמתחרות בה. עכשיו, אם אנחנו אומרים שהטכנולוגיה היא ה-state of the art המתקדמת, אז בואו נעצור רגע ונבין שיש גם היום דעות שהטכנולוגיה של טסלה היא לא הכי מתקדמת בעולם, למרות כל מה ששמענו. קודם כל, כי טכנולוגיות חדשות ומשין לרנינג ו-AI יש היום לכולם, ולמשל יש אספקטים מסוימים, דרך אגב, לא הזכרתי את כל הנושא של הסוללות של טסלה, ששם ההובלה שלה במהירות של הטעינה, במערכת רובוטית שמחליפה את הסוללות, אפילו בטעינה של הרכב מרחוק תוך כדי נסיעה, אז אין ספק שהטכנולוגיה מתקדמת, אבל למשל, יש היום כבר מערכות סוללות שהן יותר קומפקטיות משל טסלה, מה שמסמן שיש טכנולוגיות שבהן טסלה היא לא הכי מתקדמת בעולם. כך שאם אנחנו נוטים לחשוב שטסלה כובשת את השוק בגלל הטכנולוגיה שלה בלבד, אני שמה על זה סימן שאלה, ואני אומרת, ידע וטכנולוגיות יש היום לכולם. השאלה היא, מה חברה עושה איתם? אז אפשרות נוספת, זה מישור נוסף שאנחנו מסתכלים על טסלה, זה מישור של החדשנות המשבשת. זאת אומרת, טסלה היא חברה שיוצרת חדשנות שאין לחברות אחרות. אז בואו נסתכל לרגע על החדשנות, ובאיזה מובנים טסלה חדשנית או משבשת את השוק, וגם כאן חייבים לומר שאילון מאסק עושה בהחלט דברים מרשימים. נתחיל מזה שהחדשנות של טסלה היא בתפיסה של הרכב באמת. מקופסה, שהיא קופסה מתכתית שמאגדת בתוכה חלפים וחלקים, מה שהיה רכב עד היום, טסלה למעשה מתייחסת לרכב שלה כמחשב על גלגלים, וכמו שאמרנו באסטרטגיה של אפל, היא מתייחסת כמוצר תוכנה שמוציאים אותו לשוק כשהוא good enough, ומאותו רגע המוצר הזה פתוח לקבל עדכונים,
ובדיוק כמו שאתם לא מוצאים את עצמכם עם האייפון כל יום שני וחמישי במעבדה לתיקון טלפונים, כמו שהיה נהוג פעם, זה הקונספט של טסלה. היא מוציאה לשוק את הרכב שהפיזיות שלו היא אמנם יוקרתית, יפה, היא מרשימה, אבל זה לא הסיפור שלה, זה לא בפיזיות של הרכב. ולכן, בניגוד ליצרנים אחרים, אז טסלה גם לא מנסה להתהדר במרכזי מרכזי מחירה או מרכזי תמיכה, זה לא בנוי על זה שתהיו כל יום עם הרכב במוסך או במרכזי תמיכה, את השדרוגים, את התיקונים, אתם תקבלו באונליין, שזה לחלוטין האסטרטגיית אפל הזאת עבור חברת רכב, זה משהו שהוא game changer לכל הדעות. נמשיך בעוד חידוש שטסלה משבשת. טסלה יוצרת פעם ראשונה מודל עסקי ישיר של הספקת רכב ללקוח. זאת אומרת, אם עד היום יכולנו לקנות באינטרנט באמת את מוצרי אמזון ואלי אקספרס, אז היום באותה קלות, בלי מתווך, בלי משרדי יבואן ואפילו בלי סוכני תיווך וביטוח, אנחנו יכולים לרכוש את הרכב של טסלה. עכשיו, הדבר המעניין זה שזה קורה בכל שלבי מסע לקוח. זאת אומרת, מהרגע שאתם מתעניינים, דרך הרגע שאתם רוכשים, דרך השירות, השימוש, התמיכה, כל זה קורה בלי מתווכים. מה שאומר שלמעשה טסלה מייתרת את העולם הזה של תיווך רכב וסוכנויות יבוא. תחשבו כבר מי השווקים הנלווים לשוק הרכב שנתמכים עליו, שהולכים לעבור פה disruption. עכשיו, המודל העסקי של טסלה הוא באמת מודל ישיר, כמו שאני אומרת, בכל שלבי המסע לקוח. זה לא רק ברכישה, זה לא רק בשירות, זה מההתחלה עד השימוש, עד השדרוג, אתם במודל ישיר. מה המשמעות של הדבר הזה? אנחנו מדברים היום, חברים, על שוק של לקוחות חכמים. לקוחות שהם, תראו, בתחילת המילניום דיברנו על לקוחות מפונקים, ואני רוצה לייחד את השוק של הלקוחות החכמים מהלקוחות המפונקים. הלקוח החכם הוא לקוח שיש לו מיקודים אחרים. זה לקוח שרוצה את השירות שלו באופן ישיר, אין לו סבלנות לעבור את כל שלבי התיווך, כי היום הכל הולך מהר, ועד שהתיווך ייכנס לפעולה, ועל הדרך גם יגזור קופון. הלקוח החכם, שהיום מחובר לדיגיטל, לא מבין למה הוא צריך את כל התחנות תיווך שגוזרות קופונים בדרך, ולמה זה לא יכול להיות בשעה 1:30 בלילה, כשהוא מתלהב ממשהו כאן ועכשיו, וסוגר עסקה. הלקוח החכם רוצה את השירות שלו באופן שיש לו שליטה על השלבים. אנחנו היום בעידן של הדיגיטל שוב, אנחנו אוהבים שליטה על התהליכים. למה? כי זה אפשרי, כי יש לנו שליטה על התהליכים, כי בעידן הדיגיטל יש לנו מעקב מרגע שאני שולחת חבילה ואני יכולה כל דקה לראות באיזה מצב היא ואיפה היא התעכבה, אז למה לא עם רכב? למה שלא תהיה לי שליטה מלאה על הדבר הזה? מה עוד מאפיין את הלקוח החכם, וזה דבר מעניין, הלקוח החכם, בניגוד ללקוח המפונק, הלקוח החכם לא צריך את השמפניה, ולא צריך את הקייטרינג, ולא צריך אולמות מחירה מפונפנים עם דוגמניות שיושבות על הרכב, ואם קראתם איך הגיעה המכונית ואיך נמסרה מכונית טסלה, כשהגיעה, מישהו שם לב מה היה הסוג של הטקס של טסלה? אז המכונית נמסרה בנמל אשדוד, בלי תררם, בלי שום קייטרינג, בלי הרמת כוסיות, בלי שמפניה, היה שם אולי איזה משקה קל וקצת עוגיות, והלקוחות שרכשו במיטב כספם, והמכונית היא לא מכוניות, בוא נאמר מכונית יוקרה, לא הייתה תלונה על הדבר הזה, כי אותם לקוחות יודעים מה הם חיפשו, הם חיפשו את זה מהיר, פשוט, חכם, בשליטה, ומקבלים את זה. טסלה מתגאה בחוויית משתמש, בחוויית לקוח. גם בפרסונליזציה, מיכל? זאת אומרת, זה מותאם ללקוח? בדיוק, אז את נוגעת יפעת בנקודה ממש מהותית, ופרסונליזציה ועוד איזה, מאחר והטכנולוגיה של טסלה בנויה כך שכל הקשר הוא בנוי בצורה ישירה,
בין היצרן, כלומר טסלה, ללקוח, יש פה איזה משולש, טסלה, היצרן, הלקוח והרכב, והם נמצאים בדיבור שוטף, ישיר, כל הזמן, גם כשאת לא מודעת לזה, זאת אומרת, כשאת נוסעת ועסוקה בדברים אחרים, הרכב משדר כל הזמן אינפורמציה, ביג דאטה, אל היצרן. עכשיו תחשבו איזה נפלאות יכול לעשות יצרן עם ביג דאטה כזה שזורם, מנותח בעזרת AI ומשין לרנינג, ומאפשר למשל לחברה כמו טסלה לבנות עבורך מודל גם של ביטוח ישיר. עכשיו אנחנו יודעים היום שיש מודלים כבר של ביטוח שמותאם לכמות הנסיעה ולמספר הימים בשבוע שאתה נוסע, זה בקטנה. טסלה מתאימה את מודל הביטוח שלה לאזורים שבהם את נוסעת, לרמת הסיכון שהיא חובה בנסיעה שלך, כי אין ספק שהנוסע זעיר בגיל מסוים, זה לא נוסע שלוקח סיכונים בגיל אחר ונוסע בשטחים אחרים, באזורים אחרים. אם נשאל את עצמנו, אפרופו פרסונליזציה, אם אני נוסעת זעירה, שנוסעת מאוד מודעת ולא לוקחת סיכונים, ונוסעת רק באזור העיר והסביבה, 3 פעמים בשבוע, למה שאני אשלם ביטוח, כמו בן אדם שנוסע נונסטופ בשטחים, באתגריים, ש... אז טסלה יודעת להתאים את הדבר הזה, וכל זה בלי מתווכים. אפשר רגע לשאול שאלה על הביטוח? בוודאי. הזכרת אותנו לא בהיבט הפרסונליזציה, אבל בהיבט שאני חושבת שזה המהלך שמעכב היום את היציאה של המכוניות האוטומטיות לחלוטין. זה נכון שזאת הסיבה שהן בעצם לא יוצאות לשוק, למרות שהטכנולוגיה כבר קיימת? אז יש היום את העניין של הרגולציה, שגם כאן, ותכף נדבר על הדיסרפשן שטסלה עושה לכל מיני שווקים, אבל אחד השווקים שמאוד מאותגרים זה השוק הרגולטור. כי תחשבו על אפשרות שהרגולציה אישרה כניסה של רכב מסוים לארץ, הרכב הנכון להיום, הרכב של טסלה, S-E-Z, עם המהירות שלו, עם פליטת המזהמים במידה ויש, עם המהירויות שהוא יכול לפתח, ודמיינו לעצמכם מה קורה בעוד מספר חודשים כשטסלה תתחיל להזרים את שדרוגי התוכנה שלה ואת הנהג האוטומטי כשזה יאושר, והדבר הזה ישנה לחלוטין את היכולות של הרכב, במהירות שלו, ביכולות שלו, בתכונות שלו, בהתמצאות שלו בכביש, בפליטת המזהמים במידה ויש, במהירויות שהוא יכול לפתח, איזה שליטה יש לרגולטור על כזה דבר. אז הרגולטור מאוד מאותגר מהדבר הזה, והנה השבוע באמת התפרסם שהממשל בגרמניה קיבל חוק שמתיר עליית מכוניות אוטונומיות לכביש, מה שאומר שיש פה שוק אטרקטיבי שמתחרה, ובאמת בעקבות זה... אבל זה לא חוכמה בגרמניה, הם נוהגים כמו גרמנים, זה יותר פשוט. נכון, אבל הנה, מובילאי כבר מסבה לשם את הניסויי רכב אוטונומי היוקרתיים והמבטיחים שלה, ויש רגולטורים שמצד שני אפשר לומר גרמניה היקית, והנה הרגולטור הגרמני מאותגר ומסמן לנו כבר רף חדש, בגרמניה מכוניות אוטונומיות יעלו לכביש, ואיפה נמצא הרגולטור הישראלי? הוא עובר disruption, והוא מאותגר לצאת מהגבולות ולערער תפיסות, אז זה חלק מהעניין. עכשיו, אם אנחנו מדברים על השיבוש הנוסף, על החדשנות של טסלה, אז בעצם המהירות שהיא מציבה לשוק. היום קשה לראות חברות רכב שיכולות להתחרות במהירות הפיתוח של טסלה, בדיוק בגלל הסיבות האלה, כי חברת תוכנה, היא מפתחת לבד את השבבים שלה, את התוכנה שלה, היא מעט מאוד תלויה בספקי משנה, ובואו נאמר היא נייטיב בעולם הדיגיטל, ועוד מעט אני אתגר את רז ואשאל אותו, מה אנחנו כלא נייטיב של עולם הדיגיטל יכולים לעשות מול אחד כזה ש... כמו הילדים התינוקות שנולדים היום, עם שלט ועם עוד מעט עם AI ביד, והם לא, הם לא עברו קורס באונו ל-AI ושיווק דיגיטלי, הם פשוט יוולדו עם הפיצ'רים האלה בילטין. אז במובן הזה טסלה היא מאוד בעניין הזה, והיא מהווה איום קיומי, חברים, איום קיומי על יצרניות הרכב הוותיקות, אני כבר לא מדברת על עוד שווקים, אבל קודם כל בואו נדבר על שוק הרכב, שהן חסרות את הסקילס, את ה-DNA הזה,
של חברה שמתארגנת מהר, חושבת דיגיטלי, חושבת טכנולוגי, עבורה טכנולוגיות חכמות זה כמו שעבורנו bread and butter, היא נולדה לתוך הדבר הזה. ומעבר לכך היא מעמידה למעשה את היצרניות הוותיקות, את החברות, גם בתחום הרכב, אבל כמו שאנחנו רואים את הרגולטור, חברות ביטוח, יבואנים ועוד מגוון חברות, למעשה מול אתגר שזה לא רק לאמץ טכנולוגיות, מיד דברז ירחיב על העניין הזה של לאמץ טכנולוגיות, אבל בעצם יש פה אתגר תודעתי, איך חברה כמו אאודי או פולקסווגן או חברה מכובדת בשוק, שלקוחות אוהבים את המותג שלה ונאמנים לו לאורך עשרות שנים, איך חברה כזאת יכולה לשבש את עצמה ולשכנע את הלקוחות שלה לאהוב מודל אחר, שזה המודל שהיא צריכה להתחרות בטסלה. אז למעשה האתגור הוא לא רק ברמת הטכנולוגיה, האתגור הוא ממש אתגור תרבותי, תפיסתי, איך עוברים לתודעה, תודעה טכנולוגית, תודעה של רכב בתור משהו אחר, רכב בתור מחשב. כי אותן חברות, אם הם לא יעשו את הדבר הזה ובהקדם, אז סופן יהיה כמו של נוקיה וחברות נוספות שהתאהבו במודל שלהם. אז חברים, בעצם אנחנו רואים שטסלה משבשת, אנחנו מתחילים לראות משבשת, קודם כל הביאה חדשנות משבשת, אבל היא משבשת מגוון של שווקים, מיד אני ככה אדבר עליהם, אבל אני רוצה רק לציין עוד דבר, שטסלה היום מביאה את הדבר שנקרא חדשנות משבשת. אין לנו הרבה זמן להיכנס לזה, אבל רק נגיד בסוגריים שהיא משבשת, אפילו את המודל של חדשנות משבשת שפותח על ידי קלייטון קריסטנסון, כי היא יוצרת שיבוש במתודה שהיא לא המתודה הקלאסית של שיבוש. עד כדי כך החברה הזאת היא דיסרפטיב. ואם אנחנו מסתכלים באמת על המגוון שיבוש יוצרת, אז מה דעתכם מעבר לשוק הרכב, את מי עוד החברה הזאת מאתגרת? אז אמרנו שוק הרכב והביטוח, ודיברנו על הרגולציה, מי לדעתכם או מה עוד עובר שיבוש מתופעה כזאת כמו טסלה? אז אם אנחנו חושבים באמת, אז קודם כל, כשאנחנו מדברים על האצה של... ישי כתב שוק האנרגיה. ודאי, שוק האנרגיה, טסלה מעלה את המודעות לאנרגיות ירוקות, משרד התחבורה כבר חרט על דגלו תחבורה ירוקה, וברגע שזה קורה בתחום הרכב, אז כמובן שעוד שווקים מאותגרים לאנרגיות ירוקות. ומי עוד לדעתכם, או מה עוד עובר שיבוש? אז למעשה טסלה מאתגרת... שוק הלימוד, עירית, את יכולה לדבר אם את יכולה. כן, כן. לא חייבים לכתוב, שיח פתוח. את במיוט רק את... שוק הלימוד, את אומרת. כן. באיזה אופן? רק רגע, אז לא הייתי יודעים. כן. לדעתי, שוק הלימודים, הכי הרבה 5 שנים מהיום, כל המערכת הפוכה. איך זה קשור לטסלה? תאירי את עינינו. הלימוד הופך להיות מקוון. הלימוד הוא משתנה, הוא משתנה במהות שלו. הלומד יקבע את הכללים, לא המורים. זאת אומרת, זה חלק מהצד דיגיטלית שקורית גם בשוק הלימוד, אז אמרנו מגוון של שווקים. תראו, גם בטרנספורמציה הדיגיטלית יש שווקים שהם יותר קרובים, אם אין לנו כאן את המוצגת, אבל דמיינו לעצמכם מערבולת, כשבתוך המערבולת יש את עין הסופה, עין המערבולת, ששם זה הראשונים שנפגעים, ויש את ההיקף של המערבולת, שזה המעגל השני והמעגל השלישי. במעגל הראשון ברור שיפגעו שוק הרכב ושוק הביטוח ויושפע הרגולטור והסוכני הרכב ויבואני הרכב. במעגל השני בעצם חברים כל אחד מאיתנו שיש לו עסק, כי טסלה למעשה מעצבת תפיסת לקוח, וכשהלקוח מסיים את רכישת הרכב ועובר להקליק על רכישה אחרת, הוא רוצה לפגוש את אותן איכויות ואת אותו מסע חכם גם במוצרים ובעולמות של הכימונאות ומוצרים אחרים.
אז אני בנקודה הזאת רוצה לעצור וככה לגלוש לכמה שאלות שממש מתבקשות. ורז, תעזור לנו. אנחנו בעצם מדברים על תופעה כמו טסלה שיוצרת נקודת משנה, שהמסר הוא שאף חברה היום, אף עסק, גדול או קטן, לא יכול להרשות לעצמו להתעלם ממנה. עכשיו התופעה הזאת בראש ובראשונה יוצרת שיבוש, כמו שאנחנו, אני מקווה שהצלחתי לשכנע אתכם. מצד שני, זה יוצר גם הזדמנויות לחברות כדי להמציא את עצמם מחדש, כי אין ברירה. ובעצם יש לנו פה אתגר דואלי, חברה, אם אני היום בנק או חברת ביטוח, לא בסדר גודל של אמזון, חברה ותיקה ומצליחה נניח. איך אני יכולה להתמודד עם האתגר הדואלי הזה של גם לנהל את השיבוש הזה, את האיום, וגם להמציא את עצמי מחדש? למה אני צריכה להתייחס? ברור. אנחנו מדברים פה על אתגר שהוא אתגר מאוד מאוד מורכב, בעיקר לחברות המסורתיות. בואו נזכור שטסלה התחילה כגרינפילד. היא התחילה עם המודל של המכונית החשמלית, הדיגיטלית מאוד, והחצי אוטונומית וכך הלאה, היא התחילה משם, אין לה לגאסי. היא לא צריכה לטפל בקו מוצרים ישן יותר, שממשיך לשרת לקוחות קיימים, לא כולם עוזבים ביום אחד את המנועי שריפה ועוברים למכוניות מונעות בחשמל. כך שהאתגר של החברות המסורתיות יותר נקרא להן, ולאו דווקא בעולם הרכב, אנחנו מרחיבים קצת תריה, עושים לה הכללה. האתגר הוא מאוד גדול, כי החברות האלה באמת יש בפניהם אתגר שהייתי קורא לו דואלי, אוקיי? הדואליות שלו, או באנגלית יש הרבה תיאוריה סביב המונח ארגון לפעול. אז רגע, פספסנו אותך, קפאת. בדיוק, בכל הפסה על המונח, יש לנו פה משהו מאוד משבש הערב, כאילו בדיוק ברגעים הקריטיים. קורה משהו. משהו קורה, נראה לי אילון מאסק עם, או שמיכאל שטיינר שם, בגלל שהוא מחובר, הוא יושב בארצות הברית, הוא פתח לו ערוץ שם. אז תחזור בבקשה על המונח. על המונח. אז אנחנו מדברים על המונח שבשנים האחרונות הוא תפס תאוצה מאוד גדולה, אין לו תרגום בעברית, הוא נקרא בשם ambidexterity. ambidexterity היא בעצם תכונה של ארגון לפעול באותה מיומנות בשני נושאים שלפעמים הם קצת סותרים. הדוגמה הקלאסית זה אם אני עובד עם פטיש, אז זה אם אני יודע לעבוד עם הפטיש גם עם יד ימין וגם עם יד שמאל. זה נקרא ambidexterity. רוב האנשים לא מסוגלים לפעול באותה צורה. עכשיו, מה זה אומר? זה אומר, והמודל של האמבידקסטריטי מדבר על שני קצוות שארגון צריך להיות טוב בו. קצה אחד נקרא בשם אקספלויטיישן, למצות את המודל העסקי הקיים. אם אני יצרן של רכב רגיל, אני לא יכול להודיע יום בהיר אחד שאני סוגר את הקו ואני מפסיק למכור מכוניות מהסוג הזה. והמכוניות האלה הן בעצמן עוברות כל הזמן שיפורים. הן צריכות כל הזמן להיות, החברות צריכות להיות חדשניות. אבל החדשנות הזאת היא מסוג שינוי, שיפור, אופטימיזציה, זה עדיין בתוך העולם המוכר של המודל העסקי הקיים. אבל כשמופיעה חברה כמו טסלה, ובעצם עושה שיבוש מאוד דרמטי לשוק, ואנחנו פה נעים בהרצאה בין טסלה ושוק המכוניות לבין היכולת שלנו לעלות רמה ולהסתכל על, בכלל על שווקים אחרים, לאו דווקא מכוניות ולאו דווקא טסלה. ואנחנו צריכים לזכור שאנחנו נעים בשני המישורים האלה. אז חברה אז צריכה... דווקא אילון מאסק הוא לא מדבר רק על המכונית, הוא כבר גולש לתחומים אחרים של בית חכם, נכון, של... נכון.
הוא לא עוצר שם. הוא רוצה להגיע לירח לפחות, או לא, אפילו יותר רחוק. אבל אני רוצה לקחת את אילון מאסק, או את הדוגמה שלו, ולהשליך אותה בכלל לנושאים שלא קשורים לטכנולוגיה, כמו בטריות וחלליות ותחבורה מהירה, הייפרלופ שהוא מנסה וכך הלאה. אפשר להסתכל גם על חברות ביטוח ועל חברות בנק, על בנקים ועל חברות תעשייתיות שמייצרות מעליות או מכוניות או מכונות כאלה ואחרות. הן כולן חייבות לשים לב לתופעה הזאת שדיברנו עליה. כלומר, מתישהו הטסלה של שוק המעליות תגיע, אוקיי? כמו שהטסלה של שוק המכוניות הגיע, גם לשווקים אחרים יגיעו הטסלות שלהם, וישפשו להם את השוק. ולכן אנחנו נמצא... עוד פעם, אנחנו במתח. מודל הקיים. רגע, רז, איפה אנחנו נמצאים? תחזור, אתה מחזיק אותנו במתח. המשפט האחרון שלך נקטע. אז אני אומר, אנחנו נמצאים בין, אני חושש שמשהו בקו האינטרנט אולי שלי לא מספיק יציב, אבל מה שאני אומר שאנחנו נמצאים במתח שבין exploitation, שזה לקחת את המודל הקיים ולהמשיך ולשפר אותו, כי הוא זה שמביא לי את ההכנסה. אני לא יכול להגיד אני מפסיק ואני פונה רק לשווקים החדשים. לעומת ה-exploration, הכניסה של הארגון לשווקים חדשים, למודלים עסקיים חדשים. אגב, עוד מעט אני אגיד שגם טסלה עומדת בפני שיבוש. היא מה שנקרא לא לעולם חוסן. ממש אוקיי, לא, מיד, בדיוק. מיד נדבר גם על זה, אבל אז כל חברה צריכה להבין שהיא צריכה לשפר את היכולות שלה בשני הקצוות האלה, לדעת לדפוק מסמר עם שתי ידיים, אוקיי? וזה לא פשוט, כי זה מנהלים מסוג אחר, מנהלים שהם טובים מאוד באופטימיזציה ובייעול ובשיפור המוצר הקיים, הם לא בהכרח טובים בכניסה לשווקים חדשים, בחדשנות משבשת, מה שמיכל דיברה, ולכן היכולת הזאת היא לא מפתיעה, שאנחנו רואים לא מעט חברות גדולות ומסורתיות שנכשלות. אוקיי, נוקיה וקודק וכל אלה הם חלק מהחוסר היכולת לאמץ את הנושאים החדשים. ולכן זה לגמרי לא פשוט. תראו, ניקח את בנק לאומי עם הפפר, שהם הבינו שהם לא יכולים רק לשפר את המוצר הבנקאי הקיים, אוקיי? ככל שהם יצאו עם תוכניות בנקאיות חדשות, כי עדיין חוויית הלקוח לא תהיה באיכות וברמה של אמזון, טסלה ודומיהם. ולכן הם הקימו בנק דיגיטלי, בנק שקוראים לו פפר. ופפר זה ממש ארגון מקביל לבנק לאומי, הוא שייך לקבוצה, אבל הם במבנה אחר, בטכנולוגיה אחרת, במותג אחר ובחוויית לקוח אחרת. אוקיי, הם הבינו שכדי להתמודד עם השיבוש של במרכאות טסלה, הם לא יכולים רק לשפר את המצב הקיים. הם חייבים לצאת מאזור הנוחות וללכת לכיוון האקספלוריישן. רגע, רז, יש לי פה שאלה, בסדר? שנייה, אתה מדבר על מנהיגים שאין אותם כמעט. אם אנחנו מסתכלים על מנהיגים שצריכים, גם מצד אחד לטפל במותג של החברה, לדעת לבנות אסטרטגיה הנכונה של כניסה לשווקים שונים, גם דיגיטל, גם חדשנות, גם איפה תמצא כאלה? חוץ מהתואר שלנו, כן? כן. קודם לא, אני באמת אומרת שיש פה תהליך חינוך, גם מירית דיברה על זה. מירית, את דיברת על חינוך. וזה באמת, אנחנו מדברים על חינוך פה, לא רק של ילדים בבתי ספר, שהם צריכים לדעת מה זה בלוקצ'יין היום אפילו, אלא אנחנו מדברים פה על אנשים שכבר עם קריירה בגיל 40 פלוס, 50 פלוס, שיש להם אחריות על חברות, ולא יודעים
שהם בכלל לא יודעים משהו. איך אנחנו עושים את זה? קודם כל, את נוגעת בנקודה מאוד מאוד חשובה, והיא המשאב האנושי שעובר אפסקילינג וריסקילינג, וכמובן גם תוספת של אנשים חדשים, ואין לחברה ברירה, לא היה לבנק לאומי ברירה, אלא לזכור אנשים בעלי מיומנות דיגיטלית, היא לא בהכרח מצאה אותם בפנים, את המיומנות הבנקאית היא הביאה מבפנים, היו אנשים שיכלו לעזור בכל החשיבה של הצד העסקי, אבל הם היו צריכים לשלב את זה עם ידע שבא מהעולם הדיגיטלי, ולכן הם לקחו אנשים שבאים ממשרדי פרסום, מחברות שיווק ומאוד ועוד, ולייצר את המיקס החדש הזה, זה מיקס אחר, זה לא המיקס הקיים, זה לא שדרוג קל, זה לא אקספלויטיישן. לא סתם אנחנו קוראים לזה אקספלוריישן. זה לצאת למסע בטריטוריות חדשות. וזה מאתגר, אין לי שום פטנט, אני מודה, של אני אומר בואו נעשה A ועוד B ועוד C, ויוצא לנו הטסלה הבאה, אוקיי? אז... בטח, בטח לא בחברה, כי חברה ממוסדת, עם לגאסי, עם מערכות קיימות, עם תפיסת המודל עסקי קיים וכך הלאה. כן, יפעת, רצית לשאול משהו. כן, כשחדשנות נוצרת, גם ככה קשה לייצר חדשנות כמו שאתה אומר, אבל אני חושבת שחדשנות נוצרת, היא לא נוצרת כחדשנות משבשת. בפועל, ותתקן אותי אם אני טועה, השיבוש קורה כי הדברים מתקדמים ככה, ופתאום השוק הקודם כבר לא רלוונטי. זאת אומרת, אני מניחה שכשאילון מאסק התחיל את טסלה, אני לא חושבת שהוא רצה לשנות את העולם ברמה כזאת. אני חושב שדווקא כן רצה. אוקיי. היה לו חזון מרחיק ראות, ויאמר לזכותו שהוא, החזון שלו היה חזון רב-ממדי. הוא דיבר על המכונית החשמלית, הוא דיבר על המכונית הדיגיטלית, אוקיי, זה לא רק חשמלית. אבל הוא, מכונית... בחזון שלו הוא דמיין כבר שזה ישנה את העולם ברמה כזאת שעוד איקס שנים לא יהיו מכוניות מתוך, רגילות יותר? מתוך אז... קריאת כן. הפוסטים שלו ומתוך ההופעות שלו בכל מיני אירועים, הוא בהחלט, עוד פעם אני מקבל, אתם שומעים אותי? כן. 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 כן, הוא היה בהחלט ויזיונר כמו שאנחנו קוראים לזה, והוא בהחלט ראה לפני עיניו שיבוש משמעותי של הרבה שווקים, והוא בהחלט חלם בגדול, אוקיי? היו לו... הוא באמת יוצא דופן. הוא באמת איש יוצא דופן, הוא שובר כל פרדיגמה, אבל השאלה היא, כל חדשנות משבשת היא כזאת, היא נועדת כ... אני אציין שהחזון הגדול, המישן של אילון מאסק, זה לא המכונית הדיגיטלית ולא המכונית החשמלית, זה בעצם לפתור את העולם מאנרגיות מזהמות ולקדם אנרגיה שהיא ברת קיימא, ואפשר לראות את זה בהתנהלויות נוספות שלו, שהוא מאוד נאמן לחזון הזה, כמו למשל שהוא הכריז בחודש מאי שחברת טסלה לא תקבל רכישות בביטקוין, בגלל שקריאת הביטקוין גורמת לצריכת חשמל מוגברת, והוא גרם בזה לא רק לנפילה של המניה חזקה, אלא גם להפסד החמור של טסלה עצמה, אבל הוא מאוד נאמן לחזון שלו. אבל השאלה שלך, שהיא שאלה מרתקת, וכבר אני מסמנת לטניה, אולי נכון לעשות איזה מפגש על חדשנות משבשת ולהבין את הסיפור שם, חדשנות משבשת זאת אסטרטגיה, וחברות היום גם יודעות כבר לבקש את הכיוון הזה של אסטרטגיה משבשת שוק, אבל הן נכנסות לזה לא רק כדי לשבש שוק, זאת אומרת יש שם איזושהי ראייה עסקית, של לפרוץ לשווקים חדשים, להביא משהו אחר מחוץ לקור ביזנס, וגם יש אסטרטגיה שהיא כשלעצמה משבשת. אבל זה ממש נושא למפגש אחר. אבל רז אתה, אני רוצה ככה להגדיר אותך. אני רוצה לתקן אותך, מיכל, זה לא מפגש, זה קורס. אנחנו גם דיברנו עם רז היום, שכל התוכן שאתם מביאים זה קורס שלם. לא סתם שאלתי מאיפה יבואו המנהיגים האלה.
אז, ב, אז, אז, אז ככה יש מסר, המנהיג שהוא המנהיג הדואלי, ושיטת הניהול הדואלי שאני מקדמת היום, וזה גם נושא למפגש אחר, אבל השורה התחתונה, השורה התחתונה שהחינוך המערבי, הניהול המערבי לא הכשיר אותנו ליכולות האלה שרז מדבר עליהם, יותר לאקספלוריישן, למנהיג שהוא לינארי, שחושב לינארי, שמאתגר את עצמו לינארי, זה נחשב היום חדשנות, המנהיג שעושה את האקספלויטיישן, את האקספלוריישן, שאני קוראת לו קפיצה קוונטית, זה ממש לפעול בצורה לא לינארית ולשבש, זה דורש תרבות אחרת, תפיסה, סט יכולות אחר, שאפילו לא בטוח שאפשר לגייס אותם בסביבה, זה מנהיגים שצריך לגדל אותם בצורה אחרת, עם מיינדסט אחר, עם סט כלים אחר. אבל שוב, כדי להישאר במסגרת הקונטקסט שאנחנו מדברים עליו, מיכאל, רצית לשאול משהו? ראיתי שרמת יד? כן, רציתי להעיר, אני חושב שאנחנו עוסקים במה שנמצא בחלון הראווה. הסיבה שאלון מאסק כל כך מיוחד, הן במכוניות, הן במסעים לחלל, זה לא המכונית או הדברים האחרים, הסיבה שהוא כל כך מיוחד זה המחקר. שום דבר ממה שהוא מצליח להשיג לא היה ניתן להגיע אליו בלי סוף אנשים שהוא מצליח להביא לצד שלו שעוסקים במחקר. החדשנות שלו היא מחקר. הן בבטריה, הן בטכנולוגיות, האנשים המדהימים שיש בדור הזה שמאפשרים מחקר. זאת החדשנות. לא המכונית שאנחנו יושבים בה, קונים אותה ונוהגים, אלא הכישרון העצום של החוקרים. תודה על ההערה הזאת. יושבים באוניברסיטה. כן, תודה על ההערה הזאת. אתה בעצם מתחבר לפן שרז מדבר עליו, שזה לאקספלוריישן של שדות חדשים, של הדבר הבא. ומתוך המקום הזה, אז קודם כל תודה, זה כמובן התוצר לוואי, זה מה שאנחנו רואים, אבל אין ספק שהוא משכיל לגייס שם את מחקר שהוא פורץ דרך. והוא משקיע ביליונים בזה. הוא משקיע בזה ביליונים דולרים. זה היכולת שלו. כן, תודה. ואם אני חוזרת לאקספלויטיישן ואקספלוריישן, אז רז, אני בעצם כשאתה מדבר על האקספלוריישן, זאת אומרת לפרוץ לחדשנות משבשת ולשווקים חדשים, זה תהליך שבעצמו משבש את הארגון מבפנים. זאת אומרת, זה שם את הארגון ברמה גבוהה של סיכון, ברמה גבוהה של אי-ודאות. ההנחה היא שארגונים לא ימהרו ללכת לשם. אז אתה יכול לתת לנו איזשהו מושג, איך ארגון יודע לזהות מתי זה השלב שבו הוא חייב ללכת לשם, כי אם הוא לא ילך לשם יהיה too late, מתוך הנחת עבודה שזה לא הדבר הכי מיידי לארגון, זה לא הדיפולט של ארגון שאומר לעצמו יום אחד בוא נשבש את עצמנו. אז מתי ארגון יודע? הלוואי והייתה איזה נוסחה מתמטית חכמה, AI או Machine Learning, שמזהה את הנקודה בזמן שבו הארגון חייב להתחיל לשבש את עצמו. אין כזאת. אם אנחנו לרגע נחשוב על עקומת S, יש עקומת S של כל טכנולוגיה. אין טכנולוגיה ואין מוצר ואין מודל עסקי שלא עובר בסופו של דבר את עקומת האס, שהיא מתחילה, מועצת, ובשלב מסוים אנחנו מתחילים לראות את ההאטה, הצירה, בגרות, ובינתיים מתחיל להופיע עקומת אס של מישהו אחר שמשבש את השוק. כלומר, אנחנו רואים אוסף של גלים, של מעין עקומות אס, ו זה משהו שלא ניתן למנוע. מיכל ואני גם כתבנו איזשהו מאמר ביחד, ונדמה לי שבמאמר השתמשנו בציטטה שהיא לא שלנו, אבל אנחנו מאוד אוהבים אותה, שאומרת, you cannot stop the waves, לא ניתן לעצור את הגלים, אוקיי? You must learn how to surf. אתה צריך ללמוד איך לגלוש. אין אף ארגון בודד, כולל לא טסלה אגב, יכולה לעצור את הגלים של החדשנות. ואז השאלה היא תנסו לדמיין לעצמכם שתי עקומות S, אחת מתחילה יותר עמוק, השנייה קצת יותר מאוחר, איפה זה הרגע
שנמצאת הדילמה, זאת הדילמה של הארגונים שצריכים להחליט האם הם יודעים ומסוגלים ומבינים כיצד להיכנס לתהליך האקספלוריישן. זאת שאלה קשה, והרבה ארגונים מעדיפים לא להתמודד איתה. אני מלמד בכל מיני מקומות ומייעץ בתחום הטרנספורמציה הדיגיטלית. אחד הדברים שאני מדבר, אנשים שואלים מה זה טרנספורמציה דיגיטלית, אני לא אסביר כרגע, אני מקווה שרוב האנשים כן שמעו את זה, אבל יש בטרנספורמציה הדיגיטלית שלב ראשון שנקרא בשם Y. למה? למה אני צריך להיכנס בכלל לתוך התהליך הזה שמן הסתם יעלה כסף ויהיו בו סיכונים ויהיו בו כישלונות? ולמה? למה אני צריך את זה? ובין היתר אני מנסה להסביר להם שאחד האתגרים הכי גדולים של כל ארגון זה לדמיין את עצמו, to reimagine, לאן העולם הולך ומה התפקיד של הארגון שלנו בתוך העולם החדש. עירית נגעה בעולם הלמידה, בעולם ההוראה. לי אין ספק שהיא צודקת. כלומר, עולם האקדמיה הולך להשתנות בשנים הבאות, הוא כבר משתנה היום, אבל הוא הולך להשתנות בצורה הרבה יותר דרמטית. עכשיו, אנחנו כל כך מכירים את המודל העסקי של האוניברסיטאות, בעיקר האוניברסיטאות היוקרתיות, עם הבניינים המפוארים, עם המעונות שבהם הסטודנטים יכולים לישון, עם שיטות העברת החומר וכך הלאה. זה הולך להשתנות. אנחנו כבר רואים את זה היום. ראיתם רק לפני 3-4 ימים, המל"ג נתן לראשונה אפשרות לאוניברסיטת תל אביב להעניק תואר שני במנהל עסקים מקוון לחלוטין. הוא יהיה באנגלית כי הם רוצים באותה הזדמנות גם למשוך סטודנטים מחול, אבל זה פעם ראשונה שהמל"ג מאפשר תואר אקדמי שני באנגלית לחלוטין. כלומר, סטודנט בצרפת יכול לשבת וללמוד באוניברסיטת תל אביב את התואר השני שלו במנהל עסקים. עכשיו, ברור לכם שזה פותח שוק חדש, אבל גם סיכונים חדשים. גם סטודנט ישראלי יכול ללמוד בהרווארד בלי לנסוע לארצות הברית. זאת אומרת, יש פה איומים ויש פה הזדמנויות, והחוכמה היא לאזן אותם. יפעת, את בבאר שבע, את בטח יותר קרובה לעולם הזה שאני מדבר עליו, אבל כל השווקים נמצאים באיזושהי מערבולת, דיברה על זה מיכל, המודל המפורסם של המערבולת הדיגיטלית, שיצא מבית הספר למנהל עסקים בשוויץ, IMD, כולנו בתוך מערבולת, שמי יותר קרוב למרכז לאין המערבולת, וכבר דיגיטלי, ועיתונות כבר מבינה את זה, מוזיקה מבינים את זה, ריטייל מבין יותר ויותר, ויש עדיין תעשיות שנמצאות במעגלים היותר מרוחקים. האם הם יכולים לנוח? לא. הם ייכנסו גם לתוך המערבולת הדיגיטלית, בדומה לעסקים שכבר נמצאים שם. לכן אנחנו בתקופה מאתגרת, אני חושב מרתקת, של כל ארגון וכל הנהלה צריכה להבין את המושגים האלה שאנחנו מדברים עליהם. חדשנות משבשת היא איננה nice to have, היא לא איזה משהו שאנחנו יכולים להרשות לעצמנו לא להבין לעומק, ואחר כך לא לעשות לעומק. וזה לא קל, אני יודע שלשבת פה בסמינר או רבינר ולהגיד בואו תעשו חדשנות משבשת, זה נחמד, אבל אין ברירה, ארגונים חייבים לצאת מאזור הנוחות שלהם ולצאת לאקספלוריישן, למסע שלהם לטריטוריות חדשות. אני יכולה להגיד משהו? כן, להוסיף משפט אחד בבקשה. מיכאל אמר קודם, זה עניין של מחקר, אבל מחקר זה בני אדם, וטסלה זה בני אדם, וסטיב ג'ובס זה בני אדם. לגמרי. הכל טמון ביצור האנושי, ובמה שהוא עושה עם עצמו, ועד כמה רחוק הוא מעז ללכת עם עצמו ועם היכולות שלו. ואנחנו רואים שהיכולות הן גבוהות,
אין שום סיבה לא לנצל אותן. אני המערכת התבלמה אותם עד היום. היא הכניסה את כולנו לפס ייצור. כל מערכת החינוך זה פס ייצור. לגמרי. אין שום סיבה להישאר בפסי הייצור. אנחנו עזבנו את העבדות. כן, אני לגמרי מתחבר לאמירה שלך, ואני מאלה שמאמין שתרבות ארגונית, קרי האנשים, צורת העבודה, צורת החשיבה, הדוגמה האישית שמקבלים מהמנהלים, וכל מה שאנחנו שמים תחת הכותרת תרבות ארגונית, it's the name of the game. זאת אומרת, אם אנשים חושבים לרגע שהדיגיטל, זה כאילו החלק ה-IT, החלק הטכנולוגי, אני תמיד אוהב לצטט את האמירה של אחד המשקיעים הכי מפורסמים בעמק הסיליקון, מרק אנדרסן, שאמר, software eats the world. הסופטוור אוכל את העולם, ומישהו אחר אמר שהתרבות, culture eats strategy. זאת אומרת, בלי שארגון ישקיע בתרבות הארגונית שלו, והוא חושב רק על טכנולוגיה ופטנטים וזה, זה לא יקרה. זאת אומרת, יש פה שילוב מדהים והכרחי של תרבות ארגונית עם היכולת שלנו לשנות את התרבות ולדעת להתמודד עם האתגרים החדשים. וזה קשה. זה ממש לא, אין פה, לא למיכל וגם לא לי, אין איזה כדור פלא או כדור קסם שאומר, הנה בואו נסתכל ואנחנו מבינים בדיוק מה אנחנו עושים. יש מושג אגב שאני מאוד מרבה להשתמש בו, וזה הבגרות הדיגיטלית של הארגון. הבגרות הדיגיטלית זה המוכנות שלו להשתנות. זה לא עד כמה הוא יודע לעשות מחשוב חכם, אלא זה עד כמה אנשים מסוגלים לעשות חדשנות, לדעת שהם ייכשלו, להמשיך הלאה. המנהלים מבינים איך עושים תהליכי קבלת החלטות יותר מהירים, עבודה בצוותים קטנים, יש פה ים של דברים שעומדים מאחורי המושג הזה, תרבות ארגונית. וארגון שלא מבין את זה, באמת, באמת אין לו סיכוי בעולם החדש. הטסלה שלו תגיע. ואגב, אני רוצה רק לסיים, ברשותך מיכל, שגם טסלה עומדת עוד מעט בפני שיבושים. כלומר, אנחנו הולכים ורואים שהעולם הולך ועובר מרכישת מכונית לשימוש במכונית כשירות, אוקיי? והיא תצטרך לראות איך היא מתמודדת עם האתגר הזה. BMW למשל, כבר יש לה בגרמניה קונספט שנקרא car to go, נדמה לי, אם אני לא טועה, והקונספט הזה מבוסס על תחבורה שיתופית. נכון, היא תהיה חשמלית, מן הסתם היא תהיה אוטונומית, אבל זה כבר לא המודל שאני קונה ב-190 אלף שקל טסלה חדשה, אלא אני רוצה לגשת לטסלה שעומדת איפשהו ברחוב, ולהיות מסוגל להתניע אותה, לנסוע לאוניברסיטת בן גוריון, כי אני לומד שמה, ולחזור אחר כך בחזרה ולגמור עם המכונית, לא רוצה אותה יותר מעבר. או אופניים בתל אביב. או אופניים בתל אביב. הקטע של הפוזס, אתם זוכרים, כן. גלי החדשנות לא עוצרים, לא עוצרים, אפילו לא לטסלה. אני חייבת לעצור אותנו, כי למיכל יש פגישה הבאה בעוד 3 דקות, והבטחתי לה שאנחנו נסיים בזמן. מיכל, אנחנו נמשיך את הדיונים, ואמרתי שזה שווה קורס, אבל תקראו את החומרים שלהם, תתחברו אליהם. מיכל, את רוצה להגיד משפט אחרון לדרך? כן, אנחנו נסיים רק במסר שבעצם מה שאנחנו רואים פה זה שבמוקדם ובמאוחר כל ארגון, כל חברה תעבור שיבוש על ידי השוק, ועדיף לעסקים שישבשו את עצמם לפני שהמתחרים ישבשו אותם. זה כמובן קל מאוד להגיד, זה מאתגר ביותר לעשות. זה קל מאוד לעשות, זה פשוט צריך לקרוא לי או לאיה או לידית, ואנחנו נשבש בשמחה את כל מי שרוצה לעבור את זה איתנו. הקורונה הוכיחה לנו שכשאין ברירה, אנחנו מתגמשים, מאלתרים, אנחנו אג'ילים לחלוטין, העניין הוא לא לחכות לקרייסיס, כי כשזה קורה בקרייסיס זה כבר too late, במיוחד אם אנחנו עסק,
ולהתחיל לגדל את היכולות האלה מתוך העסק, מתוך הארגון, וגם ברמה האישית, דרך אגב חברים, מצד אחד עומד פה הקדמה האנושית, מצד שני עומד העניין שאדם הוא אדם הוא אדם, ויש לו את הפיזיולוגיה שלו ואת המגבלות שלו, ואנחנו בראש ובראשונה, מי שעובר פה את הדיסרפשן, זה הפן האנושי, הגורם האנושי לפני כל טכנולוגיה או ארגון, ושם זה מסע, מסע של להיכנס לעולם הזה, ו-sooner is better, לפני שישבשו אותנו גם כאנשים, גם כעסקים, ובמסר האופטימי הזה, אני רוצה להודות לכם שהצטרפתם הערב לשיח שעבורי הוא היה מרתק, והוא לא מפסיק לרתק הדבר הזה, מאתגר, ותודה רבה לכם, אני אשמח שנתראה בהמשך. איגור, אתה רצית לשאול משהו? איגור. שאלתי, אולי את שמעת על דבר הזה, שמעתי על זה מזמן, אולי לפני 10 שנים, שהמכונית הראשונה של טסלה, הסלולה שלי, זה היה 3,000 סלולות של טלפון, של פלאפון. זה נכון או שלא נכון? או שזה אגדה? יש איזה ויכוח בין אילון מאסק לאפל, שאילון מאסק הזכיר באיזושהי אמירה עוקצנית שאפל מזהמת את הסביבה בגלל שכמות הקובלט שהיא משתמשת בתוך הסוללות שלה היא הרבה יותר גדולה באופן יחסי ממה שטסלה משתמשת בסוללות שלה. אז יש פה כנראה איזה דיון לא סגור, אבל אם ניקח, אני ככה עוד אוסיף שיש את סקוט גלווי, פרופסור לשיווק ב-NYU, שבעצם מסביר את ההצלחה של טסלה, ואולי זה כאנקדוטה ככה משעשעת, לא משעשעת, יותר עקרונית לסיום, ואומר שהסיפור של טסלה הוא בכלל לא סיפור של טכנולוגיה או של חדשנות או של מספרים, הסיפור של טסלה הוא סיפור של נרטיב, חברה שמספרת לשוק סיפור שהעולם אוהב לאהוב, טסלה חרתה על דגלה את הקידום של אנרגיות ברות קיימה, היא יושבת על אחד הגלים, אחת המגמות החזקות ביותר שנמצאות היום בעולם, היא מקבלת רוח גבית אדירה מהשוק, וכנראה שזה מה שיעזור לה להניף את עצמה קדימה, עד כמו שרז אומר, עד השיבוש שגם היא תעבור, ששם ייבחן באמת היכולת שלה לשבש את עצמה. אז חברים, תודה רבה. תודה רבה רז, לכולם. תודה, היה לי מרתק השיח. ממש, ממש לך, כיף, תניה. תודה לכל מי שהיה פה, לא מובן מאליו, כולכם אנשים מאוד עסוקים. אני רק רוצה לסיים במשפט אחד, שכשאני גדלתי, בשבילי דוגמאות היו זמרים, או השחקנים ידועים. היום, מה שאני נותנת לבן הקטן שלי בתור דוגמה לדימוי, זה אילון מאסק. אני אומרת, אתה עושה דברים כמו אילון מאסק לפחות. אז שכולנו נשאף לשם ונגיע למאדים והלאה ונקפוש את הגלקסיה, ולא נשכח שאנחנו בני אדם. תודה רבה. תודה רבה. היה מרתק. גניה שלי. תודה.